שטוב לך ולא במה שנכון האמן שעם הזמן תלמדי אותו לאהוב אבל עכשיו את מצטערת נחזת בשברים ברגעים שאת זוכרת מזמנים מתקשרת אליי לספר שהוא מהרגל ואני אהבה. את נכנסת אליי לתמונות לבדוק אם משהו השתנה. אם התחלתי מההתחלה ומזאת האישה שטוב לי איתה. בכל פעם בסוף היום שהוא נרדם לצידך במיטה, את מתקשרת